טוב חברים, עוקבים של נמי, פה אנוכי ערוץ שלכם, נעשה פתיחת קופסאות למשחק שיצא מהאופנה, הוא בוטל אתמול, יש לו כתוב לעברית כי יש פה היברון שלו, כבר נראה לכם את המשחק, פתיחת קופסאות רשמי, פה אצל נמי, עבור לצד האחורי שלו, יש פה עברית, אנגלית ויוונית, כי יש פה היברון, אני משחק רשת, אני לא יודע אם הוא טוב, כאילו בדקתי אותו, אני כבר אבדוק אותו איתכם, סרטון בנפרד, יש אותו גם למחשב בסטים, אבל בחנות של סוני מורידו אותו. בואו נפתח אותו ביחד. ככה זה נראה מבפנים. אני כבר אתקין אותו על הפלייסטיישן ואני אראה לכם. הסרטון בנפרד. עשוי מחומרים ממוחזרים. תודה שצפיתם. תעשו לייק ועוקב ותתמכו לי בערוץ. אני זמין גם באינסטגרם וגם בטיק טוק, גם ביוטיוב. אוהב אתכם!